הערב ב9:15 בגב האומה, כוחות על, גבורת על, יכולות על אנושיות. איך אחרת תסבירו את זה שהצלחתי לשכנע את גל גדות לבוא הנה? גל גדות פה! וכאן הלכנו פה! עינב גלילי, ואורנה בנאי, ואביעד פיסוץ, ותום אהרון, שעדיין מחפשים דרך אלגנטית לבקש סלפי. את יכולה אם את רוצה. גב האומה, אחרי המגזין, בואו לראות. אפשר מתכון. זה השבוע לא טוב לישראל, כי בואו, פרשות שחיתות והפגנות של אזרחים שהמדינה מזניחה אותם, וסכסוכים פנימיים מיוזעים יש כאן תמיד. אבל השבוע הגיעה אורחת. לא נפנה לאורחת. דווקא השבוע ישראל צריכה לספוג גם השפלות כאלה. בעיצומו של עוד ערב עגום של נבחרת ישראל התברר שעם הנבחרת שלנו תמיד אפשר לרדת נמוך יותר. ערן זהבי הסיר את סרט הקפטן מהיד וזרק אותו, זה מעשה חמור ביותר. וכך הסאגה העצובה לא הסתיימה. בשידור חי ניסו להבין איפה סרט הקפטן שאמור להיות מקור לגאווה. סרט הקפטן בגרביים של דן אייבינדר. סרט הקפטן בגרביים. טוב שלא הידרדרנו לסרט קפטן תחתוני. נבחרת ישראל... לא הבנתי, ערן זהבי זרק את סרט הקפטן? כן. מה, גם הוא חתום על עסקה של 3 סרטים? גם הדבר המדהים עם ערן זהבי זה שהוא כזה זהבי נעלבי, והבן אדם חי... לא, שהבן אדם חי בסין, שזה מקום שאנשים יורקים בו עליך, סתם. לא בהתרסה, בקטע של היגיינת הפה. היה כל כך צפוי שרגע אחרי שקיבלנו אותו מסין הוא התחיל להתפרק. נבחרת ישראל שוב לא עלתה למונדיאל, הפסדנו בבית למקדוניה, האימפריה, במאה הרביעית לפני הספירה. לא, בכדורגל אנחנו לא טובים. אבל בכדורסל? כישלון גדול של נבחרת ישראל בכדורסל שמארחת את אליפות אירופה ומודחת כבר בסיום השלב הראשון. אבל אנחנו טובים בהתעמלות, אומנותית, ובג'ודו, ובשייט, ויום אחד נהיה טובים גם בספורט עם נעליים. בכלל, אנחנו היהודים, אנחנו לא חייבים להיות טובים בספורט. לנו יש מוח יהודי. האוניברסיטה העברית ומכון ויצמן נדחקו החוצה מרשימת 100 האוניברסיטאות הטובות ביותר בעולם של מדד שנגחאי לשנת 2017. המוסד האקדמי הישראלי היחיד שנשאר ברשימת 100 הוא הטכניון, והוא הגיע למקום ה-93. אז גם בשבילו זו ירידה של 24 מקומות מהשנה שעברה. סיבה לאופטימיות, לפי מה שאמרת, רוב הישראלים לא מבינים את המספרים שאמרת. תקשיבו רגע, הנובליסטים שלנו הם מתריעים על הידרדרות החינוך וההשכלה בארץ, ואם אנחנו רוצים עוד פרסי נובל, הממשלה חייבת להשקיע באקדמיה ובמחקר ולהילחם בבריחת המוחות, ואם אנחנו הישראלים רוצים הישגים בינלאומיים במבחני מיצ"ב, בספורט קבוצתי, אפילו בתחרויות פופולריות כמו האוסקר, האירוויזיון ומיס יוניברס, הממשלה חייבת להשקיע בחינוך, במאמנים לגילאי ילדים, בתשתיות, להשקיע בהסברה, להילחם ברצינות ב-BDS. והיות שכל זה לא הולך לקרות, נעזור לישראלים בכלים שלנו ונוציא לכם את החשק מהישגים בינלאומיים. לא, באמת, גל גדות, ההישג הבינלאומי אולי האחרון שלנו היא פה כדי לעזור לנו. דוד גרוסמן לא היה יכול לבוא הנה, המשטרה הגבילה את מספר השמאלנים שמותר להם להתאסף יחד במוצאי שבת. גל גדות כאן כדי לעזור, בואו נוציא לישראלים את החשק מהישגים בינלאומיים. לא צריך את המונדיאל בשביל להגריל בית גרוע, יש לך את כחלון. או אם את זוכה במיס יוניברס, את צריכה להסתובב בכל מקום עם הסרט הזה על הכתף, שזה כבוד גדול, אבל באסה של פס שיזוף. לזכות במיס יוניברס זה באסה כשאת מבינה שניצחת את מיס סוריה, שהיא באמת לא אכלה כבר הרבה זמן. אותי זה ממש מבאס אם ישראל תזכה במונדיאל, כי אז זה יהיה אצלנו בשנה הבאה, ומי צריך את זה? יהיה מלא פקקים, וגברים חצי ערומים מסתובבים ברחובות, שיכורים, סקרנים, אומרים, אני בחופשה, מה? למה שאני לא אתנסה קצת? מה שקורה בישראל נשאר בישראל. כן, שנייה לפני שהפלגת לפנטזיה ההומו-אירוטית עם עצמך.
אני... נקבת במשהו לא מארח את המונדיאל, מי שזוכה במונדיאל. לא, זה לא כמו באירוויזיון. אז איך זה עובד? לא כדאי לנו לעלות למונדיאל ולשחק עם נבחרות כמו ברזיל וספרד וצרפת, כי באמת, עם כל הכבוד, טבח של 11 ספורטאים ישראלים הספיק לנו פעם אחת. לא צריך יותר. הרמת. בקלילות. מוקדם מדי? אבל זה קרה! זאת ביקורת נגד. וואו. טוב, ליאור, תן לי להציל אותך מזה. זה האקט הצלה הכי פחות הירואי של וונדר וומן. אנחנו הישראלים לא צריכים להיות בתחרות עם אף אחד, כי מה שחשוב זו הדרך ולא התוצאה, ואנחנו מחליטים מה הדרך. אנחנו המצאנו את ווייז. פרס נובל זה מכובד, אבל זה נראה לכם חכם לחלוק פינגר פוד עם אנשים שקיבלו פרס על העבודה שלהם עם רדיום? מה היא אתם אמרה? חייבים להבין, מבחינת עיניו פינגר פוד זה פוד. מה היא אמרה? מה זה? זה אוכל קטן. פינגר פוד. זה בקוקטיילים, אוכלים אחד לשני את האייפון? מאוד יפה. זה כמו את ובת חן בפרמיירה? תכלס לא כדאי לזכות בפרס נובל. אנשים כאן נורא לא מפרגנים. אחרי שזוכים, חוזרים לארץ ופתאום כל מי שהשתתף בכינוס של משפחת יונת לדורותיהם במלון בלו סנשיין בנתניה, עושה לך פרצוף, אומר לך, לאירוע הזה היה לך זמן להגיע, וזה לא היה לך. וריבוזום, נתנו לך לקחת? את כזאת חשובה ולא נתנו לך להביא ריבוזום שנראה מה זה עד. מכל דעות הקונספירציה ששמעתי, זאת סיבה הכי הגיונית למה בוב דילן לא בא לקבל את הפרס. שלא יגידו לו אחר כך דילן. משפחת צימרמן התכנסה לאף ישראלי לא כדאי לזכות באירוויזיון, כי זה אומר שתקבל אס-אמסים מכל אירופה, ואחר כך שסוף סוף תרצה לקנות את הקרקע החקלאית בקרקור, לך תמצא את האס-אמס הזה. זה מגיע עד LA, האס-אמס הזה? ב-LA זה פשוט על לוקיישנים אחרים. לזוגות צעירים בבל-אר. לזוגות צעירים בבל-אר. מי צריך פסלון אוסקר? באמת, בשביל יצור קטן מצופה זהב במימון אמריקאי יש לנו את יאיר נתניהו. מה צריך עכשיו להתאמן ולצלם סרטים? אל תשבע, זה טוב, אל תשבע. זה נכון, זה מגניב מאוד להצליח בחול ולשחק את וונדר וומן. יש לי חרב מפלדה וצמידים ממתכת קסומה ולאסו עם כוחות על-טבעיים, שזה הכל באמת מדהים וכיף עד שמגיעים לשיקוף בנתב"ג. וגם נראה לי מבאס להיות השחקנית הכי מצליחה בהוליווד. בהצלחה לך עם השאלות הפוליטיות על ישראל כשאת מחזיקה ביד את לאסו, האמת. זה בכלל לא... אנשים לא יודעים את זה, אבל באולימפיאדת השחמט, אם חסרה מדליה, אז תולים עליך פקק של קולה. נו, אז נזכה בליגת האלופות, ואז מה, נהיה תקועים עם הגביע הענק המטופש הזה. עכשיו, איפה אנחנו אמורים לשים את זה? זה הרי גדול מדי בשביל להיות דלי למטריות, זה הרי קטן מדי בשביל להיות בריכת דגים. זה פרס שזוכים בו, ושתי דקות אחרי הזכייה נצטרך לאחסן אותו במרתף יחד עם המדליית נובל של רבין, שאנחנו לא משתמשים בהם. למה רצח רבין זה צחוק ממחיאות כפיים? כי שם מת רק איש אחד. לא כדאי לנו שישראלי יזכה בגלובוס הזהב, כי תמונה של יהודי מחבק גלובוס מחזירה אותנו לימים מאוד גרועים בהיסטוריה שלנו. אוקיי, מתחילים להתקיים. טבח מינכן זה בין רצח רבין לשואה מבחינתי. אני אוהב להכיר את הקהל שלי. לא כדאי לאף ישראלי לזכות במדליה האולימפית, כי ראש הממשלה הוא יתקשר לברך אתכם, ולכו תסבירו אחר כך למשטרה למה אתם מופיעים בפירוט שיחות שלו. טוב, לא יצא מזה. עדיף שלא נזכה באולימפיאדה במדליות זהב. יהיה סתם מביך כששרה תצעק על הוועד האולימפי שהיא רוצה גם את העגילים התואמים של המדליה. מבוכן נוראי. לא כדאי אם זכית באליפות. אורנה. עזבי, את יותר מבוגרת. נו, לכי על זה. את חדשה, את עולה חדשה. נו, את יותר רזה, באמת, אני יותר רזה, אמרת? כן. לא, היא אמרה לכי על זה. היא לא אמרה אני יותר רזה. היא בראש אמרה, שלך היא יותר אמרה. רזה. אני התחלתי לשמוע קולות. פשוט לא שומעת, כי מהפרמיירה כל הרוק של בת חן באוזן. לא, אני נכנסת, אני אומרת, בואו נראה מה קורה בדרום, בחיזבאללה, אורנה ובת חן. היי, הוא לא בעניין שלה. אני יודעת שהוא לא בעניין שלי. אבל זה לא מפריע לי. נבחרת ישראל, אם תזכו במונדיאל, נהוג לעשות הקפת ניצחון סביב המגרש. ובואו,
באמת, זה מה שאתם רוצים? לעשות עכשיו עיקוף על כל המגרש? זה נחמד להצליח בהוליווד, אבל זאת עבודה קשה. בדרך יש המון אודישנים וחזרות וחודשים של צילומים, עד שסוף סוף שולחים אותך לאיזה ראיון באיזה טוק שואו. ואז את מגלה שדודה שלך זיווה הצטלמה עם קונן אובריין בקפה סניף גבעתיים, בלי שהיא עשתה כלום. יופי, זיווש. אוקיי, תודה לכם, יופי של עבודה. הוצאנו לישראלים את החשק מהישגים בינלאומיים, ואם יש מישהו שעדיין לא יצא לו החשק, נבחרת ישראל מארחת את ספרד ב9 באוקטובר ב9:45 באצטדיון טדי. תבלו. זהו, סיימנו לערב.